אני גמרתי בית ספר קצינים בצי אמריקאי. הייתי בצי אמריקאי ואחרי גמרתי שם, אני עברתי בעלי הבית במשרד בניו יורק. ושם חפשתי צוות לאנשים, הייתי להם למעלה מ-60 אלף עולים במיוניות מארצות הברית, עם צוות שלהם בארצות הברית. אני הבאתי את הצוות, היה לנו חברה שם בשם FB Shipping Company. כל אחד שואל אותי מה זה FB, אז אמרתי להם ה-B זה בריטי, ה-F ישר מה זה F. אז טיפלתי בשתי אוניות האלו, לקחתי להם לעשות לאירופה. אחד היה בוונציה, שם חפשנו לתקן אתם, לכין אתם לעולים. אז היה what was his name? Commander Crab was a bomb on the Onia. Canadians sedated Onia and the flag the Romania and the Kaka Yachad Kolachad Shev Hetzi Elefish. They had to fish the Khaleam, Shell Ali Abet. אחר כך קבלתי מבן גוריון בבקשה לבוא ליועץ לחיל הים. אחרי 3 ימים הוא אומר, אתה מפקד החיל, ואז אני כנסתי לחיל הים. זה ההיסטוריה שלי.
התגייסתי לפלמ"ח ב-1942, פלוגה יבשתית, פלוגה וו. היינו בגליל ובעמק ישראל. וב-45 מצאתי את דרכי לפלים, נגמרה המלחמה, שארית הפליטה. ידעתי שמתארגנים ולא רציתי לתת להיסטוריה לעבור על ידי. והתחלתי את הקריירה מחדש בפלים, קורס ימי, אחר כך קורס חובלים, קורס ממ"מים. וכשהתחילה האפופיה של ההפלה, הוטלה עליי משימה הראשונה חד פעמית לטבע שתי ספינות משמר בנמל חיפה במסגרת ליל מסילות הברזל. וכך מצאתי את עצמי עסוק בחבלה ימית מאז אותו מועד, נובמבר 45 עד בעצם נובמבר 47, אפשר לומר, ככה שהשנתיים האלו, תקופת המאבק והמרי, פיקדתי על חוליית החבלה הימית של הפלים, שעסקה בפגיעה בכלי שיט בריטיים, של הצי הבריטי, של המשטרה הבריטית, של הצבא, ואוניות גירוש, כל אותו הצי שעסק בציד המעפילים ובגירושם לקפריסין. בדצמבר 47, אחרי השחיטה בבתי הזיקוק, נתמניתי מפקד פלוגת הנמל של הפלמ"ח בנמל חיפה, שתפקידה היה להגן על הרכוש ועל הנפש לאחר הפיגוע והשחיטה בבתי הזיקוק. זה נמשך דרך החורף של 47 והתחלת 48, ואז בסמוך לכיבוש חיפה, כשהעיר כבר הייתה פחות או יותר בידינו, הצטרפתי לגדוד הרביעי בירושלים, לפלוגה הימית שלחמה שם במסגרת הגדוד הרביעי, גדוד הפורצים. וזמן קצר לאחר שהגעתי לשם נפצעתי בקרב של נבי סמואל, ובהפוגה הראשונה ביוני 48 על קביים ירדתי לשפלה ועליתי על אוניית רכש וליוויתי רכש במשך מספר חודשים. באוגוסט 48 חזרתי ארצה עם אוניית רכש, ואז הוטל עליי להקים את הקומנדו הימי, וזאת היחידה שאני חושב הצליחה להטות את הקף במלחמת השחרור במבצע 10 המכות, מבצע חורב. ביצעה את הפעולה שהטביעה את אוניית הדגל של הצי המצרי האמיר פרוק ושולט מוקשים בחוף עזה ב-22 באוקטובר 48. אחרי הפעולה הזו, שהייתה מכה מורלית כל כך קשה לצי המצרי, בעצם הים היה שלנו. המצרים כמעט לא הופיעו יותר בים, חדלו להתענות לשייט שלנו ולהפגיז את חופי ישראל. זהו, ב-1950 נסעתי ללימודים מטעם חיל הים בארצות הברית. חזרתי לארץ ב-54 לתפקידי פיקוד שונים על כלי שייט, פריגטה, משחטת, חזרה לקומנדו הימי. וזה פחות או יותר סיפור המעשה. תודה. אני מאמין שהדורות הנוכחיים לא נופלים במאומה מהדורות הקודמים. אני לא חושב שהדור הולך ומתמעט, להפך. אני רואה חייל מקצועי, מוטיבייטד, זאת אומרת, בעל לא רק תושייה, אבל גם מוטיבציה חזקה, כשלרשותו כלים הרבה יותר משוכללים ומודרניים, ואני מאמין שהחבר'ה של היום מסוגלים לעשות את העבודה יותר טוב אולי מאשר אנו אז.